שלך? פחד אלוהים. דספרדו. 10 שנים אחרי שיצא סרטו הראשון ו5 שנים אחרי שיצא סרטו האחרון, דובר קוסאשווילי חוזר בסרט חדש בשם זוג יונים, בתפקידים הראשיים אסף גולדשטיין וטל טלמון. הסרט מדבר על מערכת יחסים, על זוגיות שנשחקה לאורך הזמן, ותמרה, הדמות שאני מגלמת, ככה בודקת את הגבולות של בעלה הבוגדני. ספר לי על הבחירה בטל כשחקנית ראשית. הכרנו, היא הלכה, והמשכתי לעשות פגישות, ואז פתאום אני רואה אותה. טל, אני קבענו? אמרת לי, לא, אז מה את עושה פה? אמרת לי, תפסיק לראות בחורות, אתה לא מבין שזה התפקיד שלי? והיא צדקה. אמרתי, מה אתה רוצה? אחת יש לך, תפסיק לראות בחורות. זונה. חי זונה. הסרט יצר בשבועות האחרונים הרבה באז בזכות סצנות עירום מפורשות מצד השחקנים. עניין שבשגרה בסרטים של דובר, אבל עניין קצת פחות שבשגרה עבור שרת התרבות מירי רגב, שקרא לאחרונה לצנזר עירום באומנות. אין סממן יותר מובהק לתרבות האנושית מן הבגד. מה יש לצנזר? את האמת, את המציאות, את מה? מה יש לצנזר? אבל יש אנשים שיגידו שאולי העיסוק בעירום הוא בוטה מדי, ואולי אין לו מקום, ואולי הוא לא אומנותי מספיק. הם צריכים את הסרט יותר מכל אחד אחר. אני עדיין לא ברור לי ממתי עירום הפך להיות בעיה. וזה שיש לנו שרה, שאני קוראת לעצמה שרה תרבות, שהיא יוצאת נגד עירום, זה רק מעיד לאיזה תהום המדינה הזאת הולכת. אבל עירום זה חלק מהאומנות מאז ומתמיד, ולא רואה סיבה שזה ישתנה. אנחנו ידענו שאנחנו עושים את הסרט הזה, שזה סרט שישבור גבולות. יש כאלה שיקבלו את זה, יש כאלה שלא יקבלו את זה. זה כמו שמירי רגב לא מקבלת עירום. אתה יודע, אני מכבדת דעות של אנשים. אישית אני חושבת שלתרבות ולאומנות יש כל כך הרבה צבעים וכל כך הרבה גוונים, שחבל ששמים לזה רגל. זה הכל. מה, אני יכול לתאר לך את הפעם הראשונה שהורדנו בגדים? אני זוכרת שלי. אני גם זוכרת שלי. שפעם ראשונה שהורדנו בגדים, אז כל החזרות שעבדנו להם 4 חודשים, פתאום לא זכרנו. מה עושים? אבל אתה יודע, לקח קצת זמן, ואז כאילו זה הפך להיות חלק מה. ואם כבר עירום, אז בעונה האחרונה של מחוברים פלוס ששודרה בשנה שעברה, קיבלנו הצצה נדירה לתהליך העבודה על הסרט. היי דובר! טל הגיעה לפגישה עם דובר ועם אסף, שבעיצומה היא התפשטה לגמרי. טוב, אני מתפשטת. לא אהבתי כאילו את מה שעשו מהסיפור הזה של מחוברים, שאני חייבת להגיד. זה היה החזרה אחרונה לפני העלייה לסט. זאת אומרת, אחרי 4 חודשים של חזרות, אז התפשטתי. הקטע הזה במחוברים עשה בזמנו הרבה רעש בעקבות שידור של חלק משיחת הטלפון של טל ושל דובר רגע אחרי החזרה באירום. היה טוב, נכון? מה אתה שוחק? את סקסית בטרור. לא בסדר, אבל כאילו היה טוב, התאכזבת, לא התאכזבת. זה גם נכון. קודם כל, דובר, יש לו פה ג'ורה. דובר הסתכל עליי באותו יום ואמר, אני מובח כי כאילו את כמו הבת שלי. ואני הבמאי, ואני אמור להוציא אותך הכי סקסית שיש בעולם, וזה דיסוננס כזה. בלחץ, אני מתפשט את הזוויות. אגב, אתה בלחץ מזה. אז בוא נדחה את זה. בוא נדחה את זה לצלוק. כן, בוא נצלוק ככה, בום שלק. אסף, גם כבר דברים נורא מאתגרים, כאילו גם בשבילו זה פשוט להתפשט. אז למה אף אחד לא שואל אותו, כאילו, מה? איך זה שאתה עושה עירום? אתה לא חושב שזה ישפיע לך על מערכות יחסים? אתה לא חושב שהילד שלך יראה את הזה ויגיד, אותי שואלים את הדברים האלה, ולא אותו. בוא נודה בעובדה שגברים בישראל יותר מפריע להם שאני גרושה פעמיים מאשר שאני עושה סרט של דובר. Let's be honest.